אם היו בני אדם מרגישים, אם היו בני אדם מרגישים במתיקות וערבות, במתיקות וערבות טוב התורה. היום משתגעים ומתלהטים אחריה, ומתלהטים אחריה, ולא יחשב ביניהם לעולם כסף וזהב לי מאומה, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם. מה אפשר להגיד מול מערת המכפלה? זה כזה מקום מיוחד פה, רואים את מערת המכפלה לנגד עינינו, ואתם ידעתם לענות על שאלות כל כך יפות. ילדים בכיתה ב' שסיימו את כל התורה כולה, זה דבר עצום, צריך לעמוד בפניכם. אין העולם מתקיים אלא בשביל הבל תינוקות של בית רבן. אומר הזוהר הקדוש בפרשת פקודי, תינוקות של בית רבן שלומדים תורה, כל הבל והבל, כל מילה ומילה שאתם מוציאים מפיכם, נברא מלאך אחד טוב. את ההתלהבות, את הבקיאות של התלמידים, איך כל אחד רוצה לענות הראשון את התשובה הנכונה. זה לא שהם רק שיננו וזהו, למדנו. אפשר לסמן, בי שיננתי. אמא תחתמי לי ששיננתי. אנחנו רואים שהילדים גם יודעים. המטרה שלנו ההורים, וגם המטרה של תלמוד תורה ברקאית, זה להעניק כמובן את האש, את העוצמה, ביחד עם הרכות, ביחד עם הענווה, עם הפרי, עם הריח, עם העונג, עם הפרחים. את כל זה, זה מה שהילד תופס בעיקר. וזה מה שנשאר אצלו בראש.